היי, קוראים לי טליה, ויש בי תשוקה מאוד גדולה לאחרונה לעשות סדרה של סרטונים ממש קצרים על איך הופכים זוגיות לאהבה, כי כמו שאתם יודעים, כמו שאני יודעת מהניסיון שלי, ומתוך זה אני גם מדברת, זוגיות הרבה פעמים יכולה להיות הרבה דברים, אבל לא אהבה. ובעצם יש לזה הרבה סיבות. סיבה אחת מהסיבות שאני רוצה בעצם לשים עליה דגש היום, או לדבר עליה היום, זה מה הסיבה שאנחנו, המטרה שבגינה אנחנו רוצים בכלל זוגיות. וכששואלים את השאלה הזאת אנשים רבים, אנחנו מקבלים כל מיני תשובות. אני לא רוצה להיות לבד, אני רוצה מישהו שייתן לי ביטחון, אני רוצה להיות כמו כולם, אני רוצה מישהו שיפרנס אותי, ידאג לי. תשובות מסוג כזה, בדרך כלל זה רוב התשובות, וזה דבר טבעי. חשוב להגיד שכל התשובות האלה, אם תשימו לב, הן עוסקות במה אני יכול להרוויח מהזוגיות, או מה אני יכול לקבל. עוסקות במה אני יכול לקבל בתוך הזוגיות, ופחות עוסקות בשאלה מה אני רוצה לתת, מי אני רוצה להיות בתוך הזוגיות עצמה. המצב הזה זה לא דבר סמנטי. התודעה הזאת שמבקשת לעצמה את הדברים האלה, זה קודם כל זו תודעה של פחד והישרדות. והיא מייצרת הרבה מאוד השלכה וציפייה ותלות בבית הזוג. יש איזושהי ציפייה שבן הזוג, הנה נמצא את בן הזוג, שימלא את החסכים שלי ואת הצרכים שלי, ויותר אני לא ארגיש לבד, אני אקבל אישור, אני אפסיק להרגיש את כל הרגשות הלא נעימים שאני מרגישה או שאני נמנעת מלהרגיש. הדברים האלה לא קשורים באישיות של אדם, מי האדם, אם הוא אינטליגנט, אם הוא מורה, אם הוא פרופסור, או אם הוא חמוד, או אם הוא אדם טוב, זה ממש לא קשור לזה, זה קשור לתוך המצב תודעה שאני נמצא בתוך זוגיות, והמצב התודעה הזו שאני מדברת עליו, זה מצב של הישרדות ופחד. בעצם האחר במצב הזה הופך להיות איזשהו אובייקט למילוי הצרכים שלי, אז אני לא בעצם רואה אותו. יש לי תלות מאוד מאוד גדולה בו, אבל אני לא בעצם רואה אותו. אני רוצה שהוא ימלא לי את כל הדברים שבעצם חסרים בתוכי. עם הזמן, כמובן שזה לא מתמלא לצערנו או שלא, ובין הזוג מתחילים להיווצר יחסים של כעס, האשמות ותלונות ודרישות ודרמות ושליטה ומניפולציות וריצוי והקרבה ופשרה. כל הדבר הזה מתחיל להיווצר בתוך המצב התודעה הזו. כי בעצם כל אחד לא לוקח באמת אחריות על האור והחושך בתוכו, הוא לא לוקח אחריות על הכאבים שלו. ואפילו זה הרבה פעמים, וזה הרבה קורה, שאנשים מנסים במקום להיכנס פנימה למצוא פתרונות חיצוניים שהזוגיות הזאת תצליח, כמו למשל בוא נעבור לגור ביחד, אז זה יהיה טוב, בוא נתחתן, אז זה יהיה טוב, בוא נביא ילדים, בוא ניסע לחול, כל הפתרונות החיצוניים שהם בעצם איזה סוג של טשטוש ופלסטר, והם גם לא יימשכו, לא יחזיקו לאורך זמן, אלא רק יטשטשו את הכאב שנמצא כרגע. בעצם בזוגיות כזאת שדיברתי עליה, האובייקט הוא בעצם בן הזוג, מה אני צריכה ממנו ומה אני מקבלת ממנו. וכמובן זה נעשה, כל הדברים האלה לא תמיד נעשים באופן מודע. אבל אפשר להרגיש אותם לפי האנרגיה של הזוגיות. האנרגיה בדרך כלל היא מרוקנת, היא מצמצמת, היא מקטינה, היא מעייפת, היא תפקודית, היא לוקחת אנרגיות. זה בעצם פחד שמתחפש לאהבה. אמרתי שהמטרה האמיתית, בעצם המטרה הקודמת של בן הזוג, זה שבן הזוג ימלא לי את הצרכים, יספק אותי. אבל בעצם המטרה האמיתית של זוגיות
והמטרה האמיתית, בן הזוג הוא לא המטרה, הוא בעצם האדם, איתו אני בוחרת לעשות את הדרך המשותפת, ובעצם המערכת היחסים, המטרה שלה היא ריפוי וקדושה. כשאני אומרת הדרך חזרה, זה לאן? אז הדרך החזרה היא הדרך אל עצמי. להכיר את עצמי, בשביל להיות קרובה את עצמי ולחיות חיים. חיים מתוך הידיעה של מי אני ומי אני בעולם. והריפוי הוא כי נפגענו במערכות יחסים, ונוכל לקבל את הריפוי שלנו רק דרך, לא רק, אבל את הריפוי המלא שלנו דרך מערכות יחסים זוגיות, אם באמת נעשה את העבודה האמיתית ולא דרך אשליה. דרך האחר אני בעצם יכולה לרפא את הפצעים שלי שהיו שם קודם, כל הפצעים האלה היו שם קודם, ולהתרחב ולהיפתח בעצם לאהבה בעוד רובד, כל הזמן להתרחב ולהיפתח בעוד רובד ועוד רובד, ולהעמיק את האהבה הזוגית דרך זה. המטרה היא בעצם של לעזור לשני להיות הגרסה בעדינות, להיות הגרסה היותר טובה של עצמו. בעצם לתת לבן הזוג קרקע פוריה הכי טובה שאני יכולה כדי שהוא יתפתח. אני לא אומרת על קרקע הזו, אז זה לא לעשות בשבילו רק משהו, אלא זה קרקע פסיכולוגית של אנרגטית או כל דבר כזה, קרקע של תמיכה, של קבלה, של פרגון, כבוד למי שהוא, לעבר שלו, להחלטות שלו, פרגון לחלומות שלו, לרצונות שלו, אפילו שהם לא קשורים אליי, וזה גם מאיים עליי, לפעמים זה מצריך ממני לצאת מאזור הנוחות שלי. אני לא צריכה אותו בשביל עצמי, אני צריכה אותו בשביל עצמו. האנרגיה הזאת היא בתוך זוגיות שמתקיים בה המצב התודעה הזה, שזה מצב תודעה של שפע והתרחבות. האנרגיה של הזוגיות הזאת תיראה הרפיה ושמחה והתרחבות, ותהיה שם יותר שקט. כמובן שזה לא או, אבל יש אסנס ויש מהות לכל קשר. אני מדברת על המהות הזו. כמובן שבשביל, גם עוד כמובן אחד, שבשביל להיות במצב תודעה הזה, אנחנו יכולים להיות, אם אנחנו עושים איזושהי עבודה בתוך עצמנו. ועבודה כמובן בתוך הזה זוגיות. ויש לה כמה תנאים בסיסיים בשביל לעשות עבודה כזאת. ונשמח לספר לכם בסרטון הבא. אם אתם רוצים כמובן להגיב, להוסיף, להעיר, בעין, באלף, כל דבר אחר, חוויות או להביא את הניסיון שלכם, אז יותר מדי כיף. תודה אהובים.